פרשת השבוע, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויחי שנת תשע"ה, הפרשה המסיימת את חומש בראשית, פרשה שעוסקת בהסתלקותו של יעקב אבינו. פותחת הפרשה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אומר בעל הטורים במקום, שלא חיה יעקב אבינו ימים טובים בלא צער, אלא כמניין ויחי. 17 שנה משנולד יוסף עד שנמכר, ו-17 שנה במצרים. בסך הכל 34 שנים, אלה היו שנותיו היפות של יעקב אבינו. ואינני יודע למה לא נמנו במניין השנים האלה גם 14 שנים שהוא היה בישיבת שם ועבר. לכאורה אלה גם היו שנים יפות. אבל אולי בגלל הפחד מפני עשיו, היות והוא נמלט מעשיו, יכול להיות שזה לא נמנה כימים טובים, אף על פי שישב בישיבת שם ועבר. המדרש הגדול על הפסוק הזה אומרים חז"ל, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וכי לא היה אלא 17 שנה בלבד, זה היה החיים היפים, אלא שהיו בשובע, בטובה ושלום, כביכול אלו הם שראה בהם חיים. אבל למעלה מה הוא אומר? מה היה בשנים שלפני ה-17 שנה? אומר המדרש, ימי שני מגורי 30 ומעט שנה מעט ורעים. 130 שנה היו שנים קשות מאוד. ועליו נאמר, אומר המדרש, והיהיר והיה ראשיתך מצער ואחיתך יסגה מאוד. וכן אתה מוצא בכל מקום שהרשעים תחילתן שמחה וסופן צער עד לאין קץ, אבל הצדיקים תחילתן צער וסופם שמחה, דכתיב ושמחת עולם על ראשם. במדרש לקח טוב על הפסוק הזה דורשים חז"ל את הפסוק בקהלת, טוב מלוא כף נחת ממלוא חופניים עמל ורעות רוח. טוב היה לאבינו יעקב אותם 17 שנה במצרים, שנאמר ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, שהיה אותם בנחת והשבטים סביבותיו ובני בניו פרים ורבים ועיניו רואות וליבו שמח. ברוך השם המשפחה מתרחבת, ילדים ונכדים, אין שטן ואין פגע רע, ויוסף בנו מלך על כל הארץ, הוא מביא ונותן לתוך פיו, שנאמר ויחכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו לחם לפי עטף. אומר המדרש, אלה היו שנים הכי יפות שלו, יעקב אינו ראה שהמשפחה גודלת, גדלה, ברוך השם, ולכן עליו נאמר, טוב מלוא כף נחת ממלוא חופניים עמל ורעות רוח, יותר טוב ה-17 שנה האלה מ-130 שנה שהיו כולם בעמל ורעות רוח. עד כאן דברי המדרש. הזוהר הקדוש בפרשת ויחי כותב הזוהר שאותם שנים שהיה יעקב אבינו ה-17 שנה האלה היו בלא צער ובלא יצר הרע מעין עולם הבא. החיים של יעקב אבינו במצרים היו חיים שהם היו מעין עולם הבא. בא המהר"ל בביאורו לפרקי אבות דרך חיים ועומד המהר"ל על שנותיו, על 17 שנים של יעקב אבינו במצרים. אבל לפני שנגיע לדברי המהר"ל נקדים הקדמה קצרה. ישנו פסוק בספר איוב, נאמר באיוב, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. אולי נראה את זה גם בשבוע הבא, כי הפסוק הזה גם נדרש על בניו של עמרם, אבל בכל אופן בואו נראה כרגע מה נוגע אלינו בפרשה שלנו. דורשים חז"ל את הפסוק הזה לגבי ארבעת הגלויות, לא שלפתי מבבל ולא שקטתי ממדי ולא נחתי מיוון ויבוא רוגז מאדום. אז נדרש על הפסוק הזה ארבעת הגלויות. אותו פסוק דורשים חז"ל לגבי ארבעת הצרות שעבר יעקב אבינו, לא שלפתי מעשיו, לא שקטתי מלבן, לא נחתי מדינה
ויבוא רוגז יוסף. יוצא שחזל עושים הגבלה בין ארבעת הגלויות לבין ארבע הצרות שעבר יעקב אבינו, שכל אחד מהצרות שווה לגלות. איך המשוואה בין הגלות לבין הצרה של יעקב אבינו, זה נושא לשיחה בפני עצמה. רבנו עובדיה ספורנו מדבר על זה בפרשת וישב, על חלק מהם, מי שירצה יעיין שם בפנים. אומר המהר"ל, את חלום ארבעת הגלויות, הראשון שראה אותם היה אברהם אבינו. חלי עגלה משולשת, עיל משולש, עז משולש, כל מה שהוא ראה, הכל מרמז על הגלויות. אז את עניין הגלויות ראה כבר אברהם אבינו בברית בין הבתרים. אבל זה מיוצם אצל יעקב אבינו. אצל יעקב אבינו במאה ושלושים שנה, שהיו חיים רעים, אלא היו חיים שהסבל שלו היה ארבעת הגלויות שעם ישראל עתיד לעבור. אז יעקב אבינו עבר את אותם ארבעת הגלויות, ואלה היו במאה ושלושים שנה. במאה ושלושים שנה האלה תיקן יעקב אבינו, עבר יעקב אבינו, את התהליך של ארבעת הגלויות. אבל השבע עשרה שנים האחרונות של יעקב אבינו, אלה כבר היו השנים של תום הגלויות, הימים שהם מבחינת ימות המשיח, הימים שהם מבחינת לעתיד לבוא, אלה השבע עשרה שנים האחרונות. ולכן אומר הזוהר הקדוש שהחיימים האלה היו ללא צער וללא יצר הרע, והיו חיים מעין עולם הבא, כי הכוונה היא בשבע עשרה שנים האלה, אלה היו ימים מעין ימות המשיח, מה שהיה ליעקב אבינו. אנחנו רוצים בעזרת השם לדבר על הימים האלה שהם ימות המשיח במבט של יעקב אבינו, אבל עד שנגיע לבאר אותם נצטרך לעבור שעה, ובעזרת השם בתום שעה נגיע לביסוס הדברים ולהבנה מה היסוד הגדול שמונח כאן בפרשה, ובעיקר הדברים קשורים אל היום הזה שעבר עלינו לטובה, יום עשרה בטבת, ותכף נראה איך שהכל תמון בתוך פרשת השבוע. יעקב אבינו, לאחר שהוא מברך כל אחד ואחד מהילדים שלו, הוא מצווה את הילדים שלו בצוואה, ויצב אותם למור. אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותיי אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי. מבקש מהילדים שלו שיביא אותו לקבורה במערת המכפלה. שמה קברו את אברהם ואת שרה אשתו, שמה קברו את יצחק ואת רבקה, ושמה קברתי את לאה. ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. יעקב אבינו נפטר, והמצרים חונטים אותו, אומרת התורה, וימלאו לו ארבעים יום, כי כן ימלאו ימי החנותים, ויבכו אותו מצרים שבעים יום. אומר רש"י, שבעים יום כולל ארבעים ימים של חניתה ושלושים ימים לבכי. שואלים חז"ל, מה יש לבכות אותו שבעים יום? אז כמה וכמה דעות. דעה אחת אומר המדרש, כנגד שבעים אומות. דעה שנייה אומר, כל אחד מאותם שבעים נפש שירדו למצרים, כל אחד ספד אותו יום אחד. כל אחד הספיד אותו יום אחד, ולכן זה נמשך על פני שבעים יום, כי כל אחד מאותם שבעים נפשות שירדו למצרים הספיד יום אחד. שואלים חז"ל, ומה קיבלו המצרים בתמורה לבכי הזה? מה הם קיבלו? סתם מצרים בוכים על יעקב אבינו? אומר בעל צרור המור, פרעה קיבל שכר בפני עצמו. מה השכר של פרעה? פרעה, כידוע לכולם, אחרי שהוא סיים את התפקיד שלו במצרים, הוא התגלגל למקום שנקרא נינווה, ובנינווה הוא התמנה להיות מלך בנינווה. שלח הקדוש ברוך הוא את יונה הנביא לעורר את תושבי נינווה לחזור בתשובה. מה אומר להם יונה הנביא? עוד ארבעים יום ונינווה נהפכת, כך נאמר בספר יונה. אומר בעל צרור המור, מה פתאום הודיעו לו בעוד ארבעים יום נינווה נהפכת? אומר בעל צרור המור, לשלם להם על ארבעים יום שחנתו את יעקב אבינו. ומה זכו המצרים? אומר הירושלמי, רבי אבהו אמר, כל אותם שבעים יום שבין איגרות ראשונות לאיגרות אחרונות, לפי שעשו המצרים חסד עם יעקב אבינו. מה פירוש הדבר? אומר צרור המור, אמר רבי אבהו, אתה מוצא שבעים יום בין איגרות המן לאיגרות מרדכי, שאיגרות המן נכתבו בי' ג' בניסן, שנאמר, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר בו,
ואיגרות מרדכי היו בחלוף 70 יום, שמתי הם היו? ויקראו סופרי המלך בחודש השלישי, הוא חודש סיוון, בשלושה ועשרים יום בו. אם ככה אומר, תעשה חשבון, מי' ג' בחודש ניסן עד חב ג' בחודש סיוון, יש לך 70 יום. 70 יום עם ישראל חי בחרדה עצומה, חשבו שיש עליהם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד. מה פתאום היה עם ישראל בפחד 70 יום? שלטו בהם המן והחשברוש, מצד מה? מצד שהמצרים בחו את יעקב אבינו 70 יום. כך אומר המדרש, וזה השכר שניתן להם, הצליחו להפחיד את עם ישראל. טוב, לאחר שיגמרו להם ה-70 יום, שולח יוסף לפרעה ומבקש אותו, אבי השביעני לאמור, הנה אנוכי מת בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען, שמה תקברני ואתה אעלנה ואקברה את אבי ואשובה. מבקש יוסף לאפשר לו להביא את אבא שלו לקבורה בארץ ישראל. שואל רש"י במקום, מה זה קריתי לי? המדרש שואל, וכי יעקב אבינו חופר קברים, מה זה קריתי לי? איזה מילה זו? קריאה זה מלשון חפירה. וכי יעקב אבינו חופר קברים? שואל המדרש. אומר רש"י, קריתי מלשון כי יכרה ישבור, פשוטם של דברים, חפר. עוד לשון, קריתי לשון קנייה, שכן אמר רבי עקיבא, כשהלכתי לקרחי הים היו קוראים למחירה קירה. עוד מדרשו אומר רש"י, לשון קרי, לשון ערמה. למה? שנטל יעקב כל הכסף והזהב שהביא מבית לבן ועשה אותו קרי, ואמר לעשיו, תול זה בשביל חלקך במערה. פירוש שלישי, אומר רש"י, לקח יעקב אינו את כל הרכוש שהביא מבית לבן, את כל הכסף והזהב, אמר לעשיו, אתה רוצה את זה או חלק מערת המכפלה? אלה הדברים שמביא רש"י. בתנחום הישן, בפרשת וישלח, אומר המדרש שלא רק את הכסף ואת הזהב שהביא יעקב אבינו מבית לבן הוא נתן לעשיו, אלא הוא לקח את כל הצון שהוא עשה בבית לבן, וחז"ל אומרים 60 ריבו עדרים היו לו ליעקב אבינו. אני לא יודע כמה זה עדר, אם עדר זה 100 או עדר זה 200, אינני יודע. אני רק יודע שכותב האור החיים הקדוש על רווח תשימו בין עדר ובין עדר, כותב האור החיים הקדוש שכל עדר מנה 580 בעלי חיים. כך אומר האור החיים הקדוש, גימטריה תוקף וגימטריה שעיר. אז אם זה המניין של עדר, אז תעשו 600,000 כפול 580, יצא לכם חשבון כמה בעלי חיים היה לו ליעקב אבינו. ועל זה אומרים חז"ל שהיה לו 60 ריבו כלבים ששמרו על העדרים שלו. נו, לא יודע כמה עולה כלב, אבל אמרו לי שכלבים עולים הרבה כסף. ככה אמרו לי. אז לא יודע אם זה 1,000 שקל או 2,000 שקל לכלב. 3,000? 4,000 שקל כלב. נו, תלוי איזה כלב אתה אומר. בקיצור, כמה עולה כבש? אני לא יודע כמה. כבש, אתה גם יודע כמה? כבש 1,000 שקל בטח, לא? 2,000 שקל. יופי. אז תעשו חשבון, 2,000 שקל כבש, תעשו חשבון. יש 580 בעלי חיים בעדר, ככה עושה האור החיים חשבון. אז זה 580 כפול 2,000 שקל, כפול 60 ריבו. חוץ מזה 60 ריבו כלבים יצא איתו, נו, בן פורת יוסף. כל זה אתה עושה ערמה, ערמה של כסף. ונתן את זה לעשיו הרשע, אמר לו, מה אתה רוצה? כריות של זהב או אתה רוצה לחלק איתי את מערת המכפלה? אמר לו, מה אני מבקש מהמערה הזאת? זהב אני מבקש. שואל המדרש, ומניין אתה יודע שמחר יעקב את כל מה שהוא הביא איתו מבית לבן? שכן נאמר, אבי השביעני לאמור, הנה אנוכי מת בקברי אשר קריתי לי. קריתי לי, זה עשה ערמה. אמר רב הונא הכהן בן רבי אבין, שביקש יעקב לעבור לארץ ישראל, מה כתיב? וינהג את כל מקנהו. וכשביקש לרד למצרים, מה כתיב? ויקחו את כל מקניהם ואת כל רכושם אשר רכשו בארץ כנען. שואל המדרש, ומשיבים מארם נהריים הכנו, מה זה רכשו בארץ כנען? אלא מכאן אתה למד שמחרן ונתנם לעשיו, ותאמר שחסר דבר? אתה חושב שהוא נהיה עני בגלל זה? לא, אלא מילא הקדוש ברוך הוא חסרונו והחזיר לו מיד הכל, שנאמר ויבוא יעקב שלם. ברוך השם לא היה חסר לו שום דבר, מכר את הכל, אבל ברוך השם התעשר בחזרה.
בא פרקי דרבי אלעזר, פרק למתחת, ואומר, רבותיי, יעקב אבינו לא שילם 10 מיליארד דולר בשביל הקבר הזה. הוא שילם, אבל לא בשביל הקבר. מה הוא שילם? רב לוי אומר, שעת חדש לגמרי, בשעת אסיפתו של יצחק, מתי שיצחק אבינו נפטר, הניח את מקנהו ואת קניינו ואת כל אשר לו לשני בניו. יצחק אבינו הוריש ליעקב ועשיו את הרכוש שלו. נו, יצחק היה אדם עשיר גדול, כך כתוב, והמצא בשנה ההיא 100 שערים. לפיכך אומר המדרש, גמלו לו בחסד בניו, שנאמר ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. הוריש להם כסף, אז הם עשו לו לוויה, אומר המדרש. אמר עשיו ליעקב, בוא נחלק את מה שהניח לנו אבא לשני חלקים, ואני בורר שאני בחור. אמר, בוא נחלק את זה, אני בורר, אני הראשון. אמר יעקב, הרשע הזה לא מינה אינו מינה עושר, הוא לא נרגע הדבר הזה, יש ירושה, הוא רוצה בחורה. מה עשה יעקב? חילק לשני חלקים את מה שהניח אביו, חלק אחד זה מה שאבא שלו הוריש, ואת ארץ ישראל לחלק אחד. הוא שם ערימה של כל מה שאבא שלו הוריש, ומהצד השני הוא שם את ארץ ישראל. טוב, מה עשה עשיו? סליחה, הוא שם את הכל בצד השני. הוא שואל את עשיו, תגיד, מה אתה רוצה? אתה רוצה את הרכוש או אתה רוצה את ארץ ישראל? אמר עשיו, חכה, צריך להתייעץ עם הרואה חשבון שלי. מי הרואה חשבון? הלך אצל ישמעאל המדבר. הלך עשיו לרואה חשבון שלו, ישמעאל יושב במדבר, שנאמר וילך עשיו אל ישמעאל. נו, שואל אותו ישמעאל, מה אתה אומר, אתה רואה חשבון, לקחת את הבוכתות או לקחת את ארץ ישראל? אמר לו ישמעאל לעשיו, בשביל מה אתה צריך את ארץ ישראל? בן כל אתה לא בא לבית פה, למה? הרי כתוב בפסוק, האמורי והכנעני עד יושב בארץ. אתה חושב שאתה תקבל את ארץ ישראל? שולטים בה, האמורי והכנעני, לא תקבל את זה. גם יעקב לא יקבל את זה. לא תקבלו את זה. אתה רוצה לשמוע את ההצעה שלי בתור רואה חשבון? קח הכסף, תגיד תודה ותלך, הוא אומר. בארץ ישראל גם יעקב לא יוכל להישאר, גם ירגשו אותו מפה. ככה נאמר, הוא חוזר בחזרה ליעקב, ולקח עשיו את כל מה שהניח אביו. וארץ ישראל ומערת המכפלה נתן ליעקב. וכתבו כתב עולם ביניהם, חתמו חוזה, ועל החוזה חתם עשיו. הוא לוקח הכסף, יעקב ארץ ישראל שייכת לו עם מערת המכפלה. איך שהוא קנה את המקום הזה, איך שהוא קנה את מערת המכפלה וארץ ישראל, הוא אומר יעקב לעשיו, בבקשה, אני מבקש לך תעזוב את הארץ הזאת שלי, בבקשה תלך מפה. מיד לקח עשיו את נשיו ואת כל אשר לו, ועזב את ארץ ישראל, שנאמר, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. עזב את ארץ ישראל, כי יעקב אמר לו, זה שלי, אני מבקש ממך ללכת. עד כאן, טוב. עכשיו מקבלים תמונה אחרת לגמרי. אם הוא לוקח את כל הכסף ועושה ערימה, והוא קונה את ארץ ישראל בשביל הסכום הזה, נו, ארץ ישראל שווה קצת כסף, ברוך השם. ארץ ישראל, כל דונם פה, בן פורת יוסף, כמה עולה דונם? 3 מיליון דולר פה, דונם בבני ברק, חצי דונם, בן פורת יוסף, זה שווה כסף, נו. עכשיו אתה מבין, מה שם לו את כל הכסף, יכל להביא את כל הכסף שהוא עשה בבית לבן, 60 ריבו הבקר ו-60 ריבו כלבים, בסדר גמור, עכשיו כבר מבינים על מה הוא שילם. טוב, עד כאן דברי הפרקי דרבי אלעזר. בא הספר מי זהב ושואל שאלה עצומה. רש"י כותב בפרשת שבוע שעבר, אומר רש"י, על הפסוק, ויקחו את מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען, ויבואו מצרימה. אומר רש"י, אבל מה שרכש בפדן ארם, נתן הכל לעשיו בשביל חלקו במערת המכפלה. אומר רש"י, הוא לקח איתו למצרים רק מה שהוא עשה בארץ כנען, אבל מה שהוא עשה בחרן, הוא נתן לעשיו בשביל מערת המכפלה, ועל פי הפרקי דרבי אלעזר, לא רק משם, הוא נתן לעשיו גם לא רק מערת המכפלה, הוא נתן לעשיו, הוא קנה את כל ארץ ישראל על פי החשבון הזה. אמר יעקב אבינו, נכסי חוץ לארץ אינם כדאים לי, לא רוצה להנות מכסף של חוץ לארץ. וזהו אשר קריתי לי, העמיד לו ציבורין של זהב ושל כסף, כמין קרי, אומר רש"י, ואמר לו, תור את אלו, קח את זה, תן לי את החלק מערת המכפלה. עד כאן דברי רש"י בפרשת שבוע שעבר.
שואל הספר מי זהב, אומר, אני לא מבין. יעקב הנה אומר, כך, לא רוצה את זה, אני רוצה מערת המכפלה. נכסי חוץ ארץ לא שווים לי. שואל הספר מי זהב, אני לא מבין. בפרשת וישלח כתוב שהוא חזר בחזרה, בשביל כמה פחים קטנים שהוא השאיר מאחורה. נכסי חוץ ארץ לא שווים לך, אז מה אתה חוזר אחורה על כמה פחים קטנים? תשאיר את זה שמה. אומרים חזל, אתה יודע למה הוא חזר? בגלל שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. אומרת הגמרא מסכת חולין דף צדיק ב' למה? לפי שזהירים בגזל. אז אם אתה רואה שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם כי נזהרים בגזל, אז הם לא מזלזלים בכסף. למה? כי הכסף שלהם כסף נקי. אז איך אתה בא ואתה אומר, נכסי חוץ לארץ לא שווה שום דבר. אם לא שווה שום דבר, אז מה אתה חוזר אחורה אחרי כמה בוקבוקים קטנים ששרת מאחורה? אומר הספר מי זהב, חייבים לומר שהפכים הקטנים הללו לא היו מנכסי חוץ לארץ. זה לא מנכסי חוץ לארץ. למה? כי יש דעות שסוברות שהפכים הקטנים היה בקבוקים של שמן שהוא לקח אותם מארץ ישראל לחרן והחזיר אותם בחזרה. אם כך אומר, אז מובן טוב מאוד למה הוא חזר עבור פכים קטנים. למה? כי זה לא נכסי חוץ לארץ. כי אם זה היה נכסי חוץ לארץ, אז הוא לא היה חוזר בחזרה. רק בגלל שזה לא נכסי חוץ לארץ, אלא נכסי ארץ ישראל, לכן הוא חזר בחזרה. שואל הספר מי זהב, עכשיו תסביר לי, מה הזלזול הגדול הזה בנכסי חוץ לארץ? למה נכסי חוץ לארץ לא חביב לך? הרי אתה יודע שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם, כי נזרים בגזל. אומר הספר מי זהב, דבר נהדר. לנכסי חוץ לארץ יש בעיה. מה הבעיה? משום שחזל אומרי במסכת כתובות דף קוף יוד, כל הדר בחוץ על הארץ, כמי שאין לו אלוה. אדם שגר בחוץ לארץ, כמי שאין לו אלוה, נו, כל אחד ישאל את עצמו, תנאים והמוראים שגרו בחוץ לארץ, כמי שאין לו אלוה. ברוך השם, יש אנשים היום בחוץ לארץ יראים ושלמים, יש יותר יהודים בחוץ לארץ מאשר בארץ ישראל, אם אני חושב בסיכום הכללי. אני לא יודע, אבל בסיכום הכללי של היהודים, יש בחוץ לארץ יותר יהודים לדאבוננו, יותר מה שבארץ ישראל. אם ככה, מה זה כל אלה שגרים בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוהה? מה פירוש הדבר? אומר הספר מי זהב, בגמרא, הגמרא בכתובות אומרת כמי שאין לו אלוהה, אומר הרמב"ן בפרשת אחרמות, משום שההשגחה בארץ ישראל היא השגחה ישירה מאת הבורא יתברך, שנאמר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה עד אחרית שנה. ההשגחה כאן בארץ ישראל היא מושגחת על ידי הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. ההשגחה בחוץ לארץ היא נעשית באמצעות השר הממונה על אותה מדינה, והפרנסה יורדת דרך הכוכב והמזל של אותה מדינה. עד יש 70 אומות, לכל אומה יש שר הממונה עליהם בשמיים, הם יקבלים את השפע דרך אותו שר הממונה עליהם. יוצא שאדם שמקבל פרנסה בחוץ לארץ, זה לא פרנסה שבאה ישירות מהבורא יתברך. זה בא מהבורא אל המזל, ומהמזל זה יורד אל האדם עצמו. אומר הספר מי זהב, יעקב אבינו אמר, אין נכסי חוץ לארץ שווים בעיניי. למה לא שווים בעיניי? כי הוא רצה ליהנות ישירות מהקדוש ברוך הוא, לא דרך כוכב ומזל. הוא אמר, אני מקבל רק מהקדוש ברוך הוא. אז פחים קטנים שהיו מהקדוש ברוך הוא באופן ישיר, אז זה הוא חוזר בחזרה, כי נכסי ארץ ישראל זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, על זה הוא לא מוותר. אבל נכסי חוץ לארץ שבא דרך כוכב ומזל ודרך השר הממונה עליהם בשמיים, אמר יעקבינו, זה כמי שאין לו אלוהה, זה מגיע דרך הקדוש ברוך הוא שעובר דרך מלל או דרך גלגל, אני לא רוצה ליהנות מזה. שואל אם ככה ספר מי זהב, אם ככה, אז למה יעקבינו היה מוכן שאת הכסף הזה שהוא עשה בנכסי חוץ לארץ, יקנו אותו את הנחלה במערת המכפלה? אם נכסי חוץ לארץ לא שווים בעיניך, אז לא שווים. למה זה לא שווה? אבל זה שווה כדי לקנות את מערת המכפלה. שאלה נהדרת. אומר הספר מי זהב, רעיון מבריק. ההגבלה של חוץ לארץ וארץ ישראל, זה הגבלה של גוף ונשמה. ארץ ישראל נקראת נשמה. חוץ לארץ נקרא בשם גוף. זה ההגבלה של שניהם. למה הכוונה? הוא אומר דבר נפלא. חוץ לארץ נקרא בשם גוף, כי אנשים שנפטרו בחוץ לארץ ונקברו בחוץ לארץ,
יבואו בחזרה לעולם הזה בגלגול. הנשמה לא נכנסת בחוץ לארץ. איפה היא באה? היא עוברת גלגול מחילות, כאן היא מקבלת את הנשמה וכאן היא קמה לתחייה. למה אי אפשר לשים את זה שם, את הנשמה? למה הם צריכים להתגלגל לפה? כי חוץ לארץ זה גוף וארץ ישראל זה נשמה. כדי שהנשמה תיכנס בך, צריך לגלגל את הגוף לפה, וכאן זה מקום כניסת הנשמות. יוצא שארץ ישראל זה בחינה של נשמה, וזה בחינה של עולם הבא. לעומת חוץ על הארץ זה בחינת גוף ובחינת עולם הזה. אם ככה אומר עכשיו, תבין מה שהמשנה אומרת לנו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר מה כתוב בפסוק, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. מה זאת אומרת לעולם ירשו ארץ? פירוש הדבר שארץ ישראל הוא בחינת הנשמה, הוא בחינת עולם הבא. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, מה? לא נמכרה, היא נמכרה פעם אחת. אברהם אבינו קנה, נכון, אבל השאלה מי מהצאצאים של אברהם אבינו יהיה קבור בתוכו. יש שם רק מקום לעוד אחד, או יעקב יקבר שמה, או עשיו יקבר. שניים יכולים לקבל את זה עכשיו. זה כולם צאצאים של אברהם אבינו. גם עשיו הוא נכד של אברהם אבינו. השאלה מי יקבר שמה, אם יעקב יקבר או עשיו יקבר. אמר יעקב, אני מוכן לשלם לך שאני יקבר שמה ולא אתה. היא לא נמכרה פעמיים. עכשיו זה שניים שיש להם חלק, השאלה מי יקבר שם. הוא יעקב כי הוא רצה להיקבר שם. גם עשיו יכול להיקבר וגם הוא יכול להיקבר. אז הוא שילם לו כסף כדי שהוא יהיה קבור. רבותיי, אם אלה הדברים יוצא שחוץ על הארץ היא בחינה של עולם הזה, ארץ ישראל בחינת עולם הבא. חוץ לארץ בחינת גוף, ארץ ישראל בחינת נשמה. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, הבנו דבר נפלא. מה השאלה? אז זה מה שכתוב, שלא מגיע. למה לא מגיע? מגיעים לפה, תחיית המתים, תהיה דרך פה, כך כתוב. אין אפשרות לקבל שם נשמות פעם שנייה. נשמות ראשונות בלידה נכנס, ואחרי הלידה לא נכנס. אם ככה יוצא, שחוץ לארץ זה בחינה של, חוץ לארץ זה בחינה של גוף, וארץ ישראל בחינת נשמה. אומר הספר מי זהב רעיון נפלא, יעקב אבינו כל חייו גם הגוף שלו היה בחינת נשמה, ולכן כל חייו היה יעקב אבינו עסוק בהכל בענייני נשמה. אבל ברגע שיעקב נפטר, נפרד הגוף מהנשמה. הנשמה עולה למעלה והגוף נשאר כאן. יוצא שהפעם היחידה שיש לו אפשרות להנות מכסף של חוץ לארץ שהוא בחינת גוף, רק בשביל גוף. אם לוקחים את נכסי חוץ לארץ וקונים בנכסים האלה מקום לקבורה, יוצא שאומר יעקב אבינו, אין נכסי חוץ לארץ שווים בעיניי. למה לא שווים בעיניך? מה יש לי לעשות עם זה? לנשמה שלי אני לא רוצה ליזון מהחלק שנקרא נכסי חוץ לארץ. למה? כי זה כסף של מי שאין לו אלוהה, זה כסף ששייך לעולם הגוף, זה כסף ששייך לעולם הזה. אבל הוא אומר, ברגע שמגיע רגע הפטירה, אם מגיע רגע הפטירה, נפרד הגוף מהנשמה. יכול לבוא כסף של חוץ לארץ שהוא בחינת גוף, שהוא בחינת עולם הזה, ולקבור את הגוף שהוא בחינת עולם הזה. אם ככה הוא אומר, כשהגיע רגע הפטירה, אפשר לקחת את כספי חוץ לארץ כדי לקנות בהם מקום של קבר. רעיון נפלא. בא הספר באר יוסף לרב יוסף סלנט, ואומר רעיון נפלא ביותר, פשוט גאונות. לוקח יעקב אבינו את כל רכושו, מיליונים, ומוכה קונה עם זה קבר במערת המכפלה. מה מונח בזה? אומר הספר באר יוסף רעיון נפלא. כתוב פסוק בפרשת וישלח, וירא יעקב מאוד ויצר לו. שואלים חזל, ממה הוא פחד? ממה פחד יעקב אבינו? וירא יעקב מאוד ויצר לו. אומרים חזל, הוא פחד משני דברים. הוא פחד שמא תעמוד לו זכותו של עשיו, בגלל שתי מצוות שהוא קיים. איזה הוא קיים? כיבוד אב ואם ויישוב ארץ ישראל. אמר, הוא בא אליי במצוות האלה, מי יודע אם הוא לא יגבור עליי בשתי המצוות האלה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אין לך מה לפחד. אם ככה יוצא שביד עשיו הרשע היו שתי מצוות, כיבוד אב ואם ומצוות יישוב ארץ ישראל.
אמר יעקב אבינו, כל נכסי חוצה לארץ אינם שווים לי. למה? מה הרווחתי בזה? שקיימתי, הפסדתי שתי מצוות ועשיתי 10 מיליון דולר. מה הרווחתי? 10 מיליון דולר, אבל הפסדתי שתי מצוות 22 שנה. היה לי לא יישוב ארץ ישראל ולא כיבוד אב ואם. לא שווה כל נכסי חוץ לארץ, לא שווים בעיניי. לא שווה לי הכסף הזה. למה? הפסדתי איתם שני מצוות. אמר יעקב אבינו, אבל עכשיו יש לי אפשרות לתקן את זה. איך אני אתקן את זה? אם אני עכשיו לוקח את כל הכסף שעשיתי בחוץ לארץ, ומה אני עושה איתם? קונה איתם חתיכה מארץ ישראל, וקונה את הקבורה בארץ ישראל ליד אבא שלי. אז מה אני מרוויח? אני מרוויח בחזרה שתי מצוות. אני מרוויח את חיבוב ארץ ישראל שהייתי מוכן לשלם על 3 מטר אדמה 10 מיליון דולר, אבל לא סתם שהייתי מוכן לשלם 10 מיליון דולר, רק אם הקרקע הזאת נמצאת צמוד לאבא שלי. אם זה צמוד לאבא שלי, אני מוכן לשלם כדי לקיים מצוות כיבוד אב ואם, להיות ליד אבא שלי. אמר יעקב אבינו, עכשיו אני הולך לתקן. את מה אני הולך לתקן? גם את הכיבוד אב וגם את יישוב ארץ ישראל. מה עשה עשיו? עשיו היה לו 22 שנה של מצוות כיבוד אב ואם ו-22 שנה של ישיבת ארץ ישראל. אומר לו יעקב, תגיד, אתה מוכן למכור את זה? אומר, כמה אתה משלם? הוא אומר, כל הערמה הזאת. אם בשביל הערמה הזאת, אומר, קח את ארץ ישראל ביחד עם הכיבוד אב, לא רוצה כלום. תן את הכסף ונלך. אם ככה יעקב אינו, אומר הספר בר יוסף, הרוויח שתי דברים. מה הוא הרוויח? גם יישוב ארץ ישראל וגם כיבוד אב, וגם הוא הוכיח שכל מה שעשיו קיים את המצווה הזאת, בשבילה הוא קיים את זה? בשביל כסף. אם הוא קיבל 5-10 מיליון דולר, הוא אומר, לא רוצה לא את הכיבוד אב ולא את ארץ ישראל. על פי זה, חשבתי לומר דבר יפה מאוד. רבותיי, יש סיפור, אני לא זוכר, אני מקווה שאני זוכר את השמות. היה סיפור אחד. יום אחד בא יהודי אחד למגיד ממזריץ', אני מקווה שאני זוכר נכון את השם. הוא בא למגיד ממזריץ' ואמר לו, רבי, יש לי 3 בנות לחתן, אין לי גרוש. כל אחד לשידוך רוצה 10,000 רובל, אבל בי שהרובל היום דפוק, אבל זה רובל גם שווה עוד משהו. אבל אמר, 10,000 רובל רוצה כל אחד, אין לי פורטה לפורטה. 3 בנות, 30,000 רובל, אין לי כסף. שואל אותו הרבי, כמה יש לך? אומר לו, רובל. רובל. אומר לו הרבי, תשמע, אתה חוזר הביתה, העסקה הראשונה שמציעים לך בדרך, תקנה. תקנה, יופי. נוסע, מגיע לפונדק דרכים, פוגש שם סוחרים שחוזרים מהיריד, כולם מבסוטים, עשו בוכתות, שותים בירה, שותים יין, ממוסטלים, צוחקים, בדיחות. בקיצור, מגיע היהודי הזה, ואז אחד הסוחרים אומר לו, נו, אתה גם היית ביריד, עשית איזו עסקה טובה? הוא אומר, לא, לא הייתי ביריד, לא עשיתי עסקה, אבל אני מחפש איזו עסקה טובה, אומר לו היהודי. אומר לו, באמת? כמה יש לך? אומר לו, עסקה טובה, יש לי רובל. כולם צוחקים. צוחקים בצחוק גדול, ואז אחד אומר שם, אחד רובל, אני מוכן למכור לך את כל העולם הזה הבא שלי בשביל רובל. וככה, תביא נייר. עודים נייר, הרי אני מוכר את העולם הבא שלי תמורת רובל. תן את הרובל, חותם, נותן לו את הפתק. הרבי אמר, עסקה ראשונה שמציעים לו. סגר את העסקה, מכניס לכיס, חוזר הביתה. נו, חוזר אחרי שבועיים בדרכים, חוזר הביתה, אשתו והבנות הפתוחות שצחקות עם ברינקס, הרבי נתן 30,000 רובל. מה הבאת? קניתי ממישהו עולם הבא ברובל. תגיד, ברובל אחד אפשר לקנות תבנית ביצים ו4 חלב. למה נתת את הרובל הזה? ככה הרבי אמר, עסקה ראשונה, אני קונה, קניתי. חלפו ימים, אותו סוחר חוזר הביתה, אושר, איך הלך? הוא שואל את אשתו, השנה העיר לי המזל מה שיוצא מן הכלל, איזה עסקאות, טק טק, ביריד, סגרתי עסקאות ועוד בחזור. על הצד אומר, הבחתי עוד איזה רובל אחד מאיזה יהודי אחד, נכנס, היה לו רובל, הצעתי לו את העולם הבא שלי והוא קנה אותו ברובל. אשתו אומרת, מה? מכרת את העולם הבא שלך ברובל? ואני יושב לבד בגן עדן, אתה תהיה בחוץ? אני לא מוכנה לחיות עם מישהו שאין לו עולם הבא. לך תקנה בחדר עולם הבא. באמת, מה קרה לך? נתחיל עכשיו לקיים מצוות. נעשה חבילה חדשה. אני לא מוכנה, לך תקנה בחזרה את העולם הבא.
מאיפה אני יודע? היו פיצול, נמצא שבועיים נסיעה, אומר, תיסע, תקנה את העולם. מה קרה לך, שרה, תירגעי, מה קרה? לא מוכנה. טוב, אישה ככה אומרת, אין לך ברירה, חוזר בחזרה לאותו מקום של יהודי, נכנס לבית הכנסת, מחפש אותו, מוצא אותו, מאוד. רב יהודי אומר, אתה זוכר, אני קנית, כן, זוכר אותך, יש לי את הפתק, אומר לו היהודי. משמע, אני אתן לך שתי רובל, תן לי את הפתק חזרה. אומר, לא, לא, אומר, אני לא מוכר, תן לי שלוש רובל, 300%, תן את הפתק. הוא אומר, לא נותן לך את הפתק, גם לא בשביל 100 רובל, גם לא בשביל 5,000 רובל. מה קרה לך, אתה אומר? עלה לך רובל, תן לך 1,000 רובל, תן את הפתק. לא מוכן. מה קרה לך, אתה תביא לגט, תשתות צריך, לא מוכן, לא נותן לך את הפתק. טוב? וקיצור, השתבך, אומר, אתה רוצה? תבוא איתי לרבא שלי, הרבא ממזריץ'. תבוא, הוא יגיד לי למכור בחזרה, אני מוכר, הוא אמר לי לעשות את העסקה הזאת. טוב, אין מרע, נוסעים לרבא ממזריץ'. אומר לרבא ממזריץ', הוא נכנס, אומר, הנה הרבא, הבטחת לי עסקה ראשונה, קניתי ממנו את העולם הבא, עכשיו הוא רוצה לקנות בחזרה את העולם הבא. כמה עולה עולם הבא? אני מחד, קניתי, מחדתי לו איזה ברובל, אני מוכן לתת לו, אומר הסוחר שטר, 1,000 רובל מוכן, תן את הפתק, הוא לא רוצה. אומר לרבא, תראה, עד עכשיו, כל העולם הבא שלך שווה רובל. היית מוכן למכור אותו ברובל? עד עכשיו הוא שווה רובל אחד. עכשיו הוא אומר, כבר עלית ל-1,000. אז המושגים שלך בעולם הבא נהיו מושגים. אם תשלם על זה 500,000 רובל, אז העולם הבא שלך מתחיל להיות שווה $500,000. עד עכשיו היה שווה לך רובל, היה שווה כל העולם. עכשיו זה מתחיל לקבל מחיר. הוא אומר לו הרבי, הוא אומר, תשמע, הוא יש לו 3 בנות לחתן. אם אתה מחתן לו את השלוש, יש לך עולם הבא. אם לא, תחזור הביתה בלי עולם הבא. נו, וכך היה, לא היה לו ברירה, חיתן את שלושתם, ברוך השם. אמר לו הרבי, עכשיו הרווחת שהעולם הבא שלך מתחיל להיות שווה משהו. כלפי מה הדברים אמורים? עשיו מכר את הכל, לא ארץ ישראל. כמה לירות כבר לא שווה כלום. סיפרתי את זה באיזשהו מקום, ניגש אל היהודי, אמר, אני רוצה לספר לך סיפור בדידיה ועובדה, בעיניים שלי. בישיבת פונביץ' לפני 40 וכמה שנים היה הכנסת ספר תורה. הכנסת ספר תורה, רב חצקי לוינשטיין היה משגיח, והגיעו להיכל הישיבה, והרב חצקי אמר למישהו שהתהלוכה של ספר התורה תגיע ליד הישיבה, תקרא לי מהחדר. טוב, רב חצקי לוינשטיין, שרף עליון, יוצא לקראת הספר תורה, מלביש את החליפה שלו, את הכובע, יוצא לקראת הספר תורה, והבחורים בריקודים, טוב לי, טוב לי, טוב רצפי, 500 בחורים רוקדים. רב חסקי לוינשטיין יוצא, אומר, שקרנים! שקרנים! איזה טוב לי, טוב רצפי, חומן וזוב או חסד. את מי אתם מבלפים? ככה הוא אמר. כיצר, הבחורים היו בהלם. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם מתפלים? אם בא אחד לישיבה, דופק על הגב של מישהו, בחור, אתה מוכן? יש לי למטה 2 חבילות ספרים. אתה מוכן לעלות את דקומה שלישית? יש לי לומבגו. אתן לך 100 שקל. סוגר הגמרה להרים לו את החבילות או לא סוגר הגמרה? סוגר או לא? סוגר ורץ. סוגר ורץ, גם של 50 שקל אתה אומר. 2 חבילות, תעלה למה? סוגר או לא? השאל תורם חסקי לוינשטיין, אז מה אתה שר? טוב לי תורת פיחו מאלפי זוב או חסד. אם בשביל 50 שקל אתה סוגר את הגמרה להרים 2 חבילות, אז מה יותר חשוב לך? כסף או תוירו? אז מה אתם משקרים? תחליפו שיר. החליפו שיר, לא יודע מה שרו. ניגש אליו בחור, אברך, ואמר לי את השם שלו, הרב הגאון רבי ברוך פינס, זכר צדיק לברכה. הוא כבר לא חי. חתנו של רב דוד פוברסקי. הוא בא למשגיח בדחילו ורחימו. כבוד הרב, הוא אומר, אני לא חולק על הרב, מה שהרב אומר קודש קודשים. קודש קודשים, החליפו כבר את השיר, עכשיו שקרים כבר שיר אחר. אבל הרב, אני רוצה לשאול את הרב שאלה. מה קורה אם בחור ישב ולמד 4 שעות, מ-9 בבוקר עד 1 רצוף, ישב ולמד בשיא הברן. בסוף הסדר ניגש אליו אדם ואומר לו, סליחה בחור, ראיתי שלמדת באסמודה עצומה. למדת באסמודה. אני צריך עכשיו זכויות של 4 שעות לימוד. אתה מוכן למכור לי אותם כל שעה ב-1,000 שקל. נותן לך עכשיו $1,000 מכה אחת לפי שער של 4 שקל. אתה מוכר אותם או לא? שאל אותו הרב ברוך פינס, כבוד הרב, ימכור או לא? מה אתם אומרים? לא. לא? נשאלת השאלה.
אז למה אפשר להוציא בחור מהספסל של הישיבה בשביל 50 שקל? ועל 4,000 שקל הוא לא מוכן למכור 4 שעות. אמר לו רב אורך פינס, כבוד הרב, לפני שאתה מקיים את המצווה, אדם מוכן לעזוב אותה בשביל 50 שקל. אבל אחרי שהוא קיים אותה, הוא לא מוכר אותה גם בשביל 4,000 שקל. זה מה שאומר דוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אמר לו רב חסקי לוינשטיין, דו בסגרך, אתה צודק. טוב לי, טוב לי. התחיל בחזרה. בנוגע לנושא שלנו, אומר כאן יעקב אבינו, בוא נבדוק. עשיו הרשע מוכן למכור את הכיבוד אב ואם וארץ ישראל, הכל. יעקב אבינו מוכן לקנות את המצווה של ארץ ישראל, מוכן לקנות כיבוד אב ואם. זה נקודת המבחן. עשיו מוכר את זה ויעקב קונה. אומר יעקב אבינו, כל נכסי חוץ לארץ לא שווים לי. למה? אם מסחר זה הפסדתי שני מצוות, כל הכסף הזה לא שווה. לקח את כל הכסף, ועם הכסף הזה קנה את ארץ ישראל וקנה כיבוד אב. זה המעלה של בקברי אשר קריתי לי. רבותיי, אם ככה יעקב אבינו קנה את מערת המכפלה. כשיעקב מצווה את הילדים שלו להביא אותו לקבורה, הוא לא אומר להם בקברי אשר קריתי לי. מה הוא אומר? הוא אומר דבר אחד, רבותיי, קברו אותי אל אבותיי. אני רוצה להיות קבור ליד אבא שלי. שהוא מדבר לפרעו, מה הוא אומר? שולח יוסף לפרעו ואומר לו, בקברי אשר קריתי לי במערת המכפלה, מה אתה מביא עכשיו בקברי אשר קריתי לי? תגיד לו, בקבר אבותיי, אל הבנים שלו הוא אומר, קברו אותי אל אבותיי, שהוא שולח לפרעו, אומר, בקברי אשר קריתי לי. מה מונח כאן? אומר הספר אוזניים לתורה, אל פרעו אתה לא יכול לדבר, קברו אותי אל אבותיי. מה תגיד לפרעו? אבא שלי רוצה להיות קבור ליד אבא שלו. אתה יודע מה יגיד לו פרעו? ככה? תניח פה את יעקב אבינו, ותלך תביא את יצחק אבינו לפה. מה אתה מספר לי? הוא רוצה להיות קבור להם, למה שותים קפה ביחד? מה רוצה להיות קבור ליד אבא שלו? למה זה מעניין להיות קבור ליד אבא שלו? יגיד פרעו, אתה יודע מה? בוא, תביא אותו לפה. תביא את יעקב יצחק אבינו לפה. אבל אם אתה אומר לפרעו, תשמע, אבא שילם על זה מיליונים, אבא שילם על זה הרבה כסף, פרעו לא מבין שפה אחרת. כסף? עכשיו משהו אחר. אם הוא שילם על זה 10 מיליון דולר, עכשיו אני מבין למה אתה צריך לקחת אותו. אם ככה אומר הספר באר בשדה, אומר דבר הרבה יותר נפלא. הרי מה הוא אמר? אם נכסי חוץ לארץ לא שווים, אני לא רוצה נכסי חוץ לארץ, אמר לו יוסף. אם אבא את כל הכסף של חוץ לארץ לא רצה להשתמש בזה, אז בחוץ לארץ הוא ודאי לא ירצה להיות קבור. אם נכסי חוץ לארץ הוא לא רוצה, אז איך הוא ירצה להיות קבור בחוץ לארץ? לכן בקברי אשר קריתי לי זה הסבר למה הוא צריך לצאת ממצרים לקבורה בארץ ישראל. רבותיי, אם אלה פני הדברים, עוד נדבך אחד לפני שנוכל להתחיל לסגור קצוות. כשיעקב אבינו בתום ה-70 יום עולים כולם לקבורה בארץ ישראל, אומרת התורה, ויעל עמו גם רכב גם פרשים והיה מחנה כבד מאוד. רבותיי, יוצאים ללוויה, לוקחים איתם רכב ופרשים? זה לוויה. מה אתה לוקח רכב ופרשים? רכב ופרשים זה יוצאים למלחמה, יוצאים עם רכב ופרשים. ממתי יוצאים עם טנקים? עושים לוויה של מישהו. אז מה, יוצאים עם טנקים ומטוסים מלווים מלמעלה? מה קרה? לוויה כולו, מה קרה? אומרים חז"ל, אמר יעקב, אמר יוסף הצדיק, תדעו לכם, הלוויה הזאת תסתיים לא טוב. אנשים שנודע להם שיעקב אבינו נפטר ינצלו את הזמן הזה כדי לחסל את עם ישראל. אומרים חז"ל, אתה יודע מי הגיע ללוויה? כל מלכי ישמעאל, כל מלכי אדום, כל מלכי בני כתורה. אומרת הגמרא במסכת סוטה דף י"ג, וכולם למלחמה באו. כולם באו לחסל את כל ילדיו של יעקב אבינו. אומרת הגמרא, כיוון שראו כתרו של יוסף נמצא על ארונו של יעקב אבינו, מיד הורידו כולם את כתריהם ושמו את הכתרים על הארון של יעקב אבינו. כמה כתרים? אומרים חז"ל בסוטה י"ג, 36 כתרים. איך החשבון? אומר רש"י, 12 בני ישמעאל ו-23 אלופי עשיו ואחד של יוסף, הרי 36.
אומר תוספות הראש, אומר תוספות הראש, זה לא נכון. למה? כי הגמרא אומרת שבאו בני עשיו ובני ישמעאל ובני קטורה, אז איך החשבון? אומר תוספות הראש, מבני ישמעאל 12 כתרים, מבני עשיו 14 כתרים, ובבני קטורה 9 כתרים, ואחד של יוסף בהכל 36 כתרים. עד כאן דברי גמרא במסכת סוטה דף י' ג'. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק כדי להשאיר את הידע, הרמב"ן כותב שנפתחה מלחמה. מלחמה נפתחה, ואחרי שנפתחה המלחמה, תפס יוסף הצדיק את צפו בן אליפז, שעשה עמהם קטטה וקלה אותו במצרים, והיה קלו שם עד לאחר פטירתו של יוסף הצדיק. תסתכלו רמב"ן, בהרחבה גדולה, היה מלחמה. המקום שבו נערכה המלחמה נקרא בתורה בשם גורן העתד. איפה זה גורן העתד? גורן העתד זה בכניסה לארץ ישראל, בעבר הירדן. איך שנכנסים לארץ ישראל, זה המקום שנקרא גורן העתד. אומרת התורה, בגורן העתד עשה יוסף הצדיק אבל שבעת ימים, ויבואו עד גורן העתד, אומרת התורה פרק נון פסוק י', אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל שבעת ימים. הוא עשה לאבא שלו אבל שבעת ימים. לא כתוב ויעשו, ויעס, מי עשה? יוסף לבד עשה שם אבל. רבותיי, שמעתם פעם אבל לפני הקבורה? שמעתם בן אדם יושב אבלות עוד לפני שהבן אדם נפטר? יש דבר כזה? עוד לפני שהבן אדם נקבר? יש דבר כזה? האם יש ישיבת שבעה לפני שהבן אדם קבור או לא? יש. מתושלח. לא מתושלח. זה מדבר גם אצל ליבוביץ', לא אצל מתושלח. מה? לא, לא לפני, אני לא מדבר לשבת שבעה כשהבן אדם חי. מדבר בן אדם מת, עוד לא קברו אותו, אפשר לשבת שבעה עליו? ברוך אתה אבינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. שמעתי פעם בדיחה. אחד בא לרב רפורמי, אמר לו, תשמע כבוד הרב, הייתי אצל הרופא, הרופא אומר שאבא שלי מסתלק משם, עד שבוע הבא הוא כבר לא יהיה פה. שבוע הבא הוא אומר, יש לי כינוס בהונג קונג, אני לא יכול לשבת שבעה, אפשר לשבת שבעה קודם? הוא רוצה לשבת שבעה קודם. אומר לו הרב, תשמע, $10,000 נסדר לך. אומר, תשמע, זה לא נעים, אבל ישבו שבעה כשהוא עוד חי. אומר לו הרב, אם אתה רוצה, אז אני יכול להחליף אותך. אני אשב, $20,000 אני אשב במקומך. אבל מה, תשב במקומי אחרי שהוא ימות? אומר, לא, גם אני עסוק שבוע הבא, אני מוכן השבוע לשבת. אז אומר לו, הרפורמר, שב, אני אנחם אותך, הוא אומר לרב. אם אתה יושב, השב שבעה, אני אנחם אותך כבר. רבותיי, מה זה? מה פירוש הדבר? הוא עשה אבל שבעת ימים, שאף יהודי לא ידע. אבל מה קורה כשנפטר יהודי בארצות הברית? יהודי נפטר בארצות הברית. מעלים אותו לטיסה של אל על חצות. עולה לטיסה של חצות לילה. המטוס נוחת ביום אחרי צהריים, בשעה 5 אחרי צהריים בארץ ישראל. נשארים באמריקה 10 ילדים, ומאים לארץ ישראל 2 ילדים. אלה של חוץ לארץ, מתי מתחילים לשבת שבעה? מה? ברגע שהארון עלה על המטוס, הם יושבים שבעה. הוא לא נקבר, הוא כולו באלל עכשיו. הוא בדיוטי פרי. מה אתם יושבים שבעה? פירוש הדבר, מהרגע שהוא הסתלק מהעיניים שלהם, מתחיל שבעה. מאיפה אנחנו יודעים? אני לא נכנס לסוגיות האלה, מי יודע? כתוב שבשעה שאלישע ראה את אליהו עולה בסערה השמיימה, הוא מת או לא? מה כתוב בפסוק? הוא קרא את הבגדים שלו, שואל את הגמרא מסכת מועד קטן, מה אתה קורא את הבגדים? הוא לא מת, מה אתה קורא את הבגדים? אומר את הגמרא, כיוון שנסתלק מעיניו, הוא לא רואה אותו יותר. אם הוא לא רואה, הוא קרא את הבגדים, התחיל אצלו שבעה. ברגע שמסרו אותו לכתפים, מסרו אותו למטוס אל על, הוא נמצא בתוך המטוס, מתחיל שבעה. אלה שנמצאים בתוך המטוס, מה הדין שלהם? הם עוננים, הם עוד לא יושבים שבעה. מתי הם ישבו שבעה? למחרת, בחמש המטוס ינחת פה, אז אם זה בחורף, אז יקברו אותו כאן רק ביום, בלילה בשעה 9, הם ישבו שבעה יומיים אחרי אלה שהתיישבו בארצות הברית. יוצא שהם יחזרו לארצות הברית, עוד ישבו יומיים אחרי שאלה כבר קמו. יוסף הצדיק נפרד מהארון.
הארון הולך לארץ ישראל, הוא לא חוזר איתם, הוא לא הולך איתם לקבורה. אלא מה? הוא חוזר בחזרה למצרים. אם הוא חוזר בחזרה למצרים, אז מה הדין שלו? כיוון שהוא לא רואה יותר את ארונו של אבא, הוא מתיישב שבעה על המקום. מה פתאום הוא חוזר בחזרה? מה פתאום הוא חוזר בחזרה לארץ ישראל? למצרים? למה? אומר הטור, לפי שבאו מלכי האמור, מלכי עשיו ומלכי ישמעאל ומלכי קטורה באו, אמרו המצרים ליוסף, תשמע, אם אתה הולך לארץ ישראל, הם יתקפו אותנו, צריך פה שר ביטחון. אתה לא יכול להשאיר אותנו כך ולברוח. כולכם הולכים, משאירים אותנו לבד, תחזור בחזרה. ולפי שיוסף חזר בחזרה, ויעש לאביו אבל שבעת ימים, הוא התיישב שבעה באופן נפרד. שבעה ימים הוא ישב בגורן האטד, אחרי שאבא שלו הסתלק מהמקום. עד כאן דברי רבותינו. אמנם זה לא מסתדר עם המדרש שבשעה שחזרו מהלוויה, הלכו ליד הבור, ואז הוא ראה את הבור שזרקו אותו בברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה. זה לא מסתדר, אבל כך כותב הטור ויש לו ראיה ממדרש. טוב, עד כאן הקטע שקשור אלינו, ובעזרת השם אנחנו רוצים להתחיל לסגור את הקצוות. למה? אני אומר, הוא לא קבר אותו, מה? יש 11 ילדים שהולכים לקבור. בסדר, אני מקיים את השבועה. הוא הבטיח לו שהוא צריך להיות שם בשעת הקבורה. תדאג שיקברו אותי, מה? ואם יוסף ימות, מה אתה עושה? יוסף מת. מה עושה? ברגע שהוא דואג להביא אותו לקבורה, אז הוא מקיים את מה שהוא נשבע לו. רבותיי, מתי נפטר יעקב אבינו? מישהו יודע פה? מה? באמת לא נפטר יעקב אבינו. מתי נפטר יעקב אבינו? איי, רואים שכולם פה ליטאים. אם היה פה חסידים, אז כולם היו יודעים מתי לא אומרים תחנו. מתי הוא נפטר? איי, גמרא מסכת ראש השונה. זה בין כל הנפקמיני, כי זה חל ביום טוב, בין כל לא אומרים תחנו, לכן אתם לא יודעים. אומרת הגמורה מסכת ראש השונה, דף י' א', אומרת הגמורה מחלוקת שתי תנאים. רבי לזר אומר בתשרי נולדו האבות, בתשרי מתו האבות. רבי יהושע אומר בניסן נולדו האבות או בניסן מתו. כך אומרת הגמורה. נו, אז יש לנו מחלוקת. אז מתי הם מתו? אנחנו לא יודעים. או בניסן או בתשרי. בא הספר יערות ואש ואומר, אני אומר לך, הוא נפטר באלף דחג הפסח. למה? שהרי כתוב בחזל, מתי החזיקה הגזרה של המן 70 יום? 70 יום בין אגרות ראשונות לאגרות אחרונות, 70 יום זה לקח. למה 70 יום? אומרים לנו חזל, בגלל שהמצרים בחרו אותו 70 יום, לכן זה החזיק 70 יום. ממתי התחילו המצרים לבכות אותו? ממתי שהוא מת? מתי הוא מת? הוא מת באלף בפסח, ומתי נכתבו האגרות האחרונות? אחרי 70 יום. יוצא שהוא נפטר באלף בפסח, ולכן זה החזיק 70 יום, אומר לנו היערות דבש. בא ויסוס חור. בדרשה הראשונה שלו, בחודש כיסלב, ואומר לו, אתה יודע מתי הוא נפטר? באלף דחג הסוכות. הוא נפטר באלף דחג הסוכות, יש לו רמל, שנאמר, ויעקב נשא סוכותה. יעקב נשא מהעולם הזה בחג הסוכות. אומר הספר בני סוסחו, בוא תראה את סדר הכוונות של שם ההוויה של החודשים. אם תפתחו בסידורים של בני עדות אשכנז, על הברכה של ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, יש לכל חודש מחודשי השנה, יש כוונה מה עושים בשם השם של מקדש ישראל וראשי חודשים. יש פעמים שהכוונה היא בסדר שלה. י' ק' ו' ק' זה בחודש ניסן, שם סדר הכוונה, ישמחו השמיים ותגל הארץ. אבל מה הכוונה של החודש חודש כסלב? אומר אבני סוסחו, הכוונה של החודש הזה זה י' ו' ו' י' ה' ה'. היוצא, מאיפה זה יוצא? ויער יושב הארץ הכנעני, זה חודש כסלב. מה המשך של הפסוק? ויער יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן האטד, ויאמרו אבל כבד הוא למצרים. ללמדך שנפטר יעקב אבינו באלף דחג הסוכות, ושבעים יום מאוחר יותר הוא נקבר. אומר אבני סוסחור, אם תספור 70 יום מאלף דחג הסוכות, עד הקבורה 70 יום, איפה הגעת? ליום חפי בחודש כסלב.
א' דחנוכה, יום הקבורה של יעקב אבינו. הם התיישבו שבעה בחברון, מתי נגמר השבעה? בזאת חנוכה. כל שבעה ימים של חנוכה ישבו שבעה שם בחברון. על פי הדברים שאומר הבני איסוסחור, לכן לא נקבעו ימי משתה ושמחה בימי החנוכה, רק ימי הלל ודעה. אומר חסם סויפר, עלי במה שכותב הבני איסוסחור, שהקבורה שלו הייתה ביום א' דחג החנוכה, והסיום היה כל השבעה ימים, הם היו אבלים, לכן לא עשו את ימי משתה ושמחה. כך כותב החתם סופר, על פי הפירור שאומר הבני איסוסחור. אחרי שהוא מבאר את הבני איסוסחור, ומסביר למה בחנוכה לא עושים ימי משתה ושמחה, בא חתם סופר ואומר מדילי, אומר החסם סויפר, אני רוצה לומר לך דבר, שכך נראה לי, אומר חסם סויפר כך, רבותיי, יש טעות בחשבון. למה טעות בחשבון? היה ראש דבש שמונה, מאלף דפסח עד חב ג' סיוון. הבני איסוסחור מונה, מאלף דסוכות עד חפי בחודש כסלו. אבל הכל זה חשבון של 70 יום. זה לא 70 יום. 70 יום, אומר החסם סויפר, היה מהרגע שהוא נפטר עד שגמרו לפקוט עליו. זה 70 יום. בחרו אותו 40 לחניתה ו-30 לבחי. נגמר ה-30 לבחי, יצא הלוויה. כמה זמן לוקח להגיע, אומר החתם סופר, ממצרים לחברון? כמה זמן? אומר החתם סופר, אומר החתם סופר, רמב"ן בפרשת מקץ אומר, 8 ימים. עד יש לך 70, ועוד 8 ימים שהלך הדרך ממצרים לחברון. בדרך התעכבו בגורן האתת כמה זמן? 7 ימים. 7 ימים ועוד 70 יום ועוד 8 ימים, כמה הגעת? 85. יש לך 70 ו-8 ו-7, 15. כמה זה 85? אומר החתם סופר, מרגע פטירתו של יעקב אבינו באלף דחג הסוכות עד הקבורה שלו, אתה יודע כמה זמן לקח? 85 ימים. מתי נקבר יעקב אבינו? בעשרה בטבת. יום קבורתו של יעקב אבינו, עשרה בטבת. שאם תמנה, אומר חתם סופר, מאלף דסוכות עד עשרה בטבת, 85 ימים. אם ככה אומר החתם סופר, עכשיו בוא נלמד פסוק שהיה קשור לתענית של היום, אומר הנביא יחזקאל בפרק חפקד. בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה שמח מלך בבל אל ירושלים, בעצם היום הזה. מה זה בעצם היום הזה פעמיים? אומר החתם סופר, כבר היה דבר ביום הזה. אתה יודע מה היה ביום הזה? ביום הזה קרה שיעקב אבינו נקבר ביום הזה בעשרה בטבת. עד יש ליום הזה כבר נקודה שיעקב נפטר בה. הפטירה של יעקב אבינו, אומר החתם סופר, הביאה לכך שיכל מלך בבל לסמוך על ירושלים. זה שהוא נקבר ביום הזה, נתן כוח לצור על העיר הזאת, נבוכדנצרצר על העיר הזאת והחל המצור. מה הקשר? אומר החתם סופר דבר נפלא ביותר. רבותיי, ביום הפטירה של יעקב אבינו, מביאים אותו לקבורה במערת המכפלה. איך שמביאים אותו לקבורה במערת המכפלה, מגיע עשיו. ויובוי, מביאים אותו, מחכים שם, כולם משלחת מגיעה, ויעקב אבינו עומד להיקבר, פותחים את המערה, מגיע עשיו, אומר, רגע, רגע, רבותיי, רגע, אני הולך להיקבר פה, זה שלי. אמרו לו, מה זה שלך? מה זה שלך? מחרת לאבא, בקברי אשר קריתי לי, יש בבית, יש קושן, אתה חתום שם, עשיו בן יצחק, חתום, מה אתה? אין נמצחים, מה? זייפתם. תביא, אני ערך המסמך. זה נמצא בבית, מעל המדף של אבא על הראש. תביא, הוא מחכה, יש לו זמן. יש לו זמן, שולחים את נפתלי, איילה שלוחה, אני תעשה טובה. רוץ למצרים, תביא את הקושן. נפתלי, איילה שלוחה, רץ וחוזר בחזרה. כותב התרגום יוסף נוסיאת, באותו יום עלה חזר. בינתיים מגיע חוש עם בן דן. חוש עם בן דן, אומרים חזל, היה חרש אילן. הוא בא, שואל, מה? הוא שומע. אומרים לו, זה הג'ינג'י הזה עושה בעיות. זה, ככה. ניגש אליו, אומר את הגמרא, שק על כולפי, לקח מבוטה, בא מאחורה, תח, הכניס ליעקב, הכניס לעשיו, אומר את הגמרא, ונפלו לו העיניים מהמקום, אומר את הגמרא, התגלגלו ונפלו ליד הרגליים של יצחק אבינו, של יעקב אבינו.
באותו רגע שיצחק ראה את העיניים שלו מתגלגלות, פתח את העיניים וחייך. אמר השם, יעקב עיניים מבסוט מהעיניים של עשיו. שואל הבן יהוידע, תגיד, מה זכה עשיו שהעיניים שלו יקברו מערת המכפלה? מה העיניים של עשיו מערת המכפלה? מה מחפשים העיניים שלו? אומר הבן יהוידע, עיניים שהורידו דמעות כשלקחו לו את הברכות. בא יעקב אבינו ולקח לו את הברכות. מה כתוב בפסוק? שנודע הוא התחיל בייך, הוא התחיל לבכות. הוא התחיל לבכות, העיניים שהוציאו דמעות בגלל לקיחת הברכות על ידי יעקב אבינו. העיניים האלה יתקברו ביחד עם הרגליים של יעקב אבינו, אומר הבן יהוידע. טוב, עד כאן דברי הגמרא במסכת סוטה. בא תרגום יונוס בן עוזיאל, ואותו דבר תמצאו בפרקי דרב אליעזר. וחז"ל, לא. בא חושים בן דן, ולא לקח מבוטה, הוציא לו את העיניים. לקח חרב, אומרת הגמרא, לקח חרב, בא מאחורה, הוריד לעשיו את הראש, אומרת הגמרא. התגלגל הראש, ונכנס בתוך החייק של יעקב, בתוך חיקו של יצחק אבינו. כך כותב של יצחק אבינו. יצחק אבינו. כמה פעם אחת אפשר לתקן, לא שש. בחיקו של יצחק אבינו הוא נפל, כך אומרים, בחיקו, באיתווה די יצחוק, תרגום יונוס בן עוזיאל על הפרשה, בחיקו של יצחק אבינו. נו, כולם שואלים, מה יש לראש שלו? מה יש לראש של עשיו עם החיק של יצחק אבינו? אומרים חז"ל, אתה יודע מה? אומרים המפרשים, יש כמה פירושים, נגיד פירוש אחד. למה? בגלל סיבה אחת. כיוון שעשיו הצליח לצוד את אבא שלו בפיו, כי ציד בפיו. יצחק אבינו אהב את הציד שיש לו בפה, אז הוא נכנס לחיקו של יצחק אבינו. רבותיי, עד כאן דברי הגמרא. גם תרגום מנוסה מנוזיאל. בא תוספות, גיטין דף נון ה' ושואל תוספות. איך אתה יכול להגיד שבא עידן ונכניסו חושים בן דן, נכניסו מכה בראש והוריד לו את הראש? הרי פרשת השבוע מברך אותו יעקב אבינו, את יהודה, מה הוא אומר לו? ידך בעורף אויביך, אומרים חז"ל, הוא אמר לו, כל הכבוד, אתה הכנסת לו מכה בראש, הורדת לו את הראש. וכשמשה רבינו ברך אותו בפרשת דודי סברוכו, הוא ברך את יהודה, מה הוא אומר? ידיו רב לו, ועשר מצריו תהיה, אומרים חז"ל בספרי, הידיים של יהודו הכניסו את המכה בראש של עשיו. אז מי הכניס את המכה? יהודו או דן, מה היה כאן? אומר תוספות, היה שיתוף פעולה. שיתוף פעולה. דן בא, הכניס מכה, טק, עפו העיניים. העיניים עפו, התגלגלו, יעקב פתח את העיניים, חייך, נקברו העיניים. אחרי זה בא יהודה, אומר עיניים עיניים, אבל הבחור נושם. הבחור נושם. ירדו העיניים, אבל הראש עובד עוד. ואז הוא בא עם חרב, והכניס מכה והוריד לו את הראש. ואז הראש שלו נכנס בעטיף ידי יצחוק, ונשאר קבור הראש שלו שם. אז העיניים הוא אצל יעקב, והראש הוא אצל יצחוק. רבותיי, בא תוספות, ועושה שלום במרומר. דן הכניס את המכה הראשונה, ובא יהודה ועשה את האדרן. שיתוף פעולה. חושים בן דן, כן. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו אל הנקודה. אם התחלנו את השיעור והבאנו את דברי המהר"ל, שהמהר"ל אומר, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, שה17 שנה של יעקב אבינו היה מעינו לומר בו, ה17 שנה היה מעין הימים הכי טובים של ימות המשיח, ימים בלי יצר הרע, ימים בלי דאגות, ימים הכי יפים. רבותיי, הקבורה שלו, של יעקב אבינו, גם הוא היה מעין ימות המשיח. למה? רבותיי, מה יהיה בימות המשיח? בימות המשיח יהיה כשכל אומות העולם יגיעו להכרה שהקדוש ברוך הוא המלך, וכולם יתכופפו בפניו. מה אנחנו אומרים שלוש פעמים ביום בעלינו לשבח? ויקבלו כולם את עול מלכותיך, ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא לא עול מעט תמלוך בכבוד. מה אומרים בני עדות אשכנז בפיוט של ויתיו כל עובדיך? הפיוט שאומרים אותו בתפילת מוסף בראש השנה וביום הכיפורים. ויקבלו עול מלכותך עליהם, וירוממוך בקהל העם, וישמרו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה.
הוא אומר, האם ראמס בשם אספסמס, שאמר בשם אדונו אביו זקנו, הלוויה של יעקב אבינו היה השיא, השיא של הגאולה של מלך המשיח. למה? לפי שראו כולם את כתרו של יוסף מונח על ארונו של יעקב, מה עשו? מלכי ישמעאל, מלכי עשיו ומלכי בני כתורה. מה הם עשו? הורידו את הכתרים ושמו על ארונו של יעקב אבינו. מה זה אומר כשאחד מוריד את הכתר ושם את זה על ארונו של יעקב אבינו? מה הוא אומר? המלכות היא שלך, אני מבטל את עצמי כלפיך. יוצא שבהלווייתו של יעקב אבינו התבטלו כולם בפני הקדוש ברוך הוא. הכריזו כי המלכות שלך היא ולעולמי תמלוך בכבוד. זה המספר של 36, השלמות של חיי עולם הזה ועולם הבא, אומר הבן יהוידע. חי בעולם הזה וחי בעולם הבא, 18 ביחד. אם ככה אומר לנו הבן יהוידע, כשבא דן נתן מכה ואפו לו העיניים. עין, אומר הבן יהוידע, כמו בגימטריה? 70. עין הוא 70. כשנתנו מכה לעשיו ואפו לו העיניים, למרגלותיו של יעקב אבינו, זה הכנעה של 70 אומות כלפי הרגל של יעקב אבינו. ה-70 אומות הכניעו את עצמם בפני החלק הכי ירוד אצל יעקב אבינו. זה הכנעה מוחלטת של 70 אומות כלפי הקדוש ברוך הוא. אם ככה זה החלק של העיניים, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, מי הכניס את המכה הראשונה? את המכה הראשונה טק ואפו לו העיניים החוצה. את זה עשה חושים בן דן. אומר הבן יהוידע, חושים לא כתוב בתורה עם וו. חושים כתוב ח' ש' י' מ', אותיות משיח. את המכה הראשונה שנתן חושים בן דן הוא המשיח, הוא הכניע את 70 אומות תחת יעקב אבינו. זה הכנעה של כל 70 אומות מתחת לקדוש ברוך הוא. אבל זה לא מספיק, כי עדיין יש אומה שנקראת אדום, ואת אדום צריכים להכניע ולהוציא אותו מכלל פעולה. מגיע אז יהודה, נותן מכה ומוריד לעשיו את הראש. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה. את המכה הראשונה צריך לתת מתי? מורידים לו את הראש, ואז יש מלוכה של הקדוש ברוך הוא. אם אלה הדברים רבותיי, נחזור בחזרה 4 שבתות אחורה. למי שזוכר, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. דיברנו אז שאין דבר שנותנים ללאה ולא נותנים לרחל. כל דבר גדול שנעשה, את המשכן בנו דן ויהודה, את המקדש בנו דן ויהודה. אמרנו, כהונה שייך למי? לרחל וללאה. מלכות שייך לרחל, זוכרים? שיעור שלם. אם מגיע הסיום של איסוב, מחסלים את איסוב, מי מחסל אותו? אומר תוספות. מכה אחת נותן דן, מעיף לו את העיניים. דן למי שייך? לרחל אמנו. את המכה השנייה של הפיניש מי עושה? את המכה השנייה עושה יהודה. יהודה למי שייך? ללאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. יוצא שהמכה הראשונה של העיניים זה משיח בן יוסף, זה שייך לרוחל. המכה השנייה למי שייכת? לדוד. שייכת למי? למשיח בן דוד. באים שני מכות אחת אחרי השנייה, זה מוריד 70 אומות, והשני מוריד את עשיו מהר סעיר. אם ככה רבותיי, היום שעבר עלינו לטובה, 10 בטבת הוא יום קבורתו של יעקב אבינו, אבל היום הזה הוא גם יום היורצייט של איסוף. היום זה יום הזיכרון שלו. היום הלך לו הראש והעיניים. לקחו את הראש והעיניים, העיניים נכנסו בחלק של יעקב והראש שלו ביצפי די יצחוק. את הגופה, אומר הפרקי דר רב לזר, קברו בהר סעיר. היום הזה הוא חטף את המכה שלו. אם ככה כל האבלות שהיה לנו היום על תחילת המצור על ירושלים, אומר החתם סופר, המצור החל כיוון שיעשיו נגע ביצפי די יצחוק. אם הוא הצליח לגעת בעטיפתו בחיקו של יצחק, הוא קיבל אחיזה בירושלים. למה הוא קיבל אחיזה בירושלים? כי כל ירושלים בא מצד מה? מצד הקדס יצחוק. הקדס יצחוק זה ירושלים. למה נקרא שמה ירושלים?
בגלל שאברהם אבינו אמר בהר השם יראה, יראה שייך לירושלים, זה בא מהעירה שלו. כשראשו של עשיו נוגע באיתפי די יצחוק, מקבל מיד מלכות אדום אחיזה בבית המקדוש. היא מקבלת את המלכויות אחיזה בבית המקדוש, אומר החסם סופר, שמח מלך בבל, שמח מלך ראשי תיבות סמך מם. כשהסמך מם נגע הראש שלו באיתפי של יצחוק, קיבל הסמך מם אחיזה בירושלים. היום הזה הוא תחילתו של המצור, אבל היום הזה הוא תחילת בנייתו של מלך המשיח בריגתו של עשיו. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה מהיום הזה להגיע לשופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.